אגב, המעצר הזה, אני לא אכנס לכל מה שהיה שם וקיבלנו מכות. בסדר, בעיניי זה לא היה הדבר הכי חמור שקרה באותו ערב. הדבר היותר חמור זה שאתה מגיע לחקירת משטרה, אתה יושב מול חוקרת, אגב, חוקרת מאוד נחמדה, והיא יושבת מול דוח מעצר של מי שעצר אותך. והדוח הזה זה מסמך קדוש. זה מה שהיה, זה מה שהשוטרים מדווחים, וזה מבחינת המדינה, זה האמת החלוטה. ואז מתחילה החקירה והם אומרים, התפרעת בקיסריה. סליחה, בכלל לא הייתי בקיסריה. ואז הם אומרים, אתה יודע מה? בסדר, תקפת שוטרים. אני רוצה שתבינו, תקיפת שוטר זה עבירה מסוג פשע. זה עבירה של 3 שנות מאסר. לא מיני ולא מקצתי, מזל שיש סרטי וידאו, התנגדות למעצר, כל מיני דברים שהם פשוט, הקשר בינם לבין המציאות הוא מקרי ביותר. ואני חושב, המשטרה, משהו בתרבות הארגונית שלה, משהו שם לא טוב. ואנחנו יום אחד נצטרך לטפל בדבר הזה, כי זה דבר שאסור שיקרה. לא במדינה דמוקרטית. בשעה 1:00 לפנות בוקר, התקשרו לאשתי ואמרו לה שאני עצור, ואז היא הגיעה. והיא מגיעה לתחנה, היא עומדת שם, היא מגיעה לשוטרים, והיא אומרת, בעלי עצור כאן, הם אומרים לה, בעלך נכון, עצרנו אותו, אבל הוא לא כאן. ואז היא אומרת, איפה הוא? והם אומרים לה, לא יודעים. ארגנטינה, פה. לא יודעים. אשתי, מה שהיא עשתה, היא פשוט התיישבה על המקום, במרכז, איפה שהשאר, ואמרה להם, אני לא זזה, עד שאתם לא אומרים לי, איפה בעלי. תנסו שנייה להבין את הסיטואציה. רעש, צעקות, טופים, ובתוך כל הכאוס הזה, מוקפת בשוטרים, יושבת אישה קטנת מימדים, ומבקשת את ליבה. אם זאת לא אהבה, אני לא יודע מה זאת אהבה, ואני מבקש לכם לחוק כפיים באשתי. תודה. אלי מוריס, אני מתנצל שבשלושה חודשים האחרונים הפכתי את הבית שלנו לחמל. אז מה אני עושה בזמן שאני לא בהפגנות ואני לא במעצרים? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים לבקום. למה לבקום? כי לשם מגיעים כל החרדים פעם בשנה כדי לקבל את הפטור. ושם אנחנו יכולים לדבר איתם, גם בלי הסופרוויז'ן של הרבנים שלהם. אנחנו באים ממקום של לנהל שיח. חלילה לא ממקום לעומתי, לא ממקום של... אני כבר לא מדבר על שנאה או משהו כזה. לא, לא, ממש לא, חלילה. אנחנו באים ממקום של... אנחנו באים להקשיב לכם, אבל אנחנו מבקשים שגם אתם תקשיבו לנו. אז למה לבקו? ולמה אנחנו רוצים לנהל איתם שיח? אנחנו רוצים לנהל איתם שיח כי קודם כל האנשים האלו, לא כולם, אבל חלק גדול מהם בחיים שלהם לא דיברו עם חילונים. עכשיו, אז מה הם יודעים עלינו? הם יודעים עלינו מה שהרבנים שלהם אומרים עלינו. ומה הרבנים שלהם אומרים עלינו? שאנחנו עגלות ריקות, ושאנחנו בהמות, כי אנחנו מונעים רק מתאווה, כי אנחנו אנשים לא ערכיים. ועצם זה שאנחנו עומדים מולם, ועומדים מולם ומדברים, הם פתאום קולטים, בוא נע. זה לא מה שאמרו לנו, וזאת המטרה שלנו. אנחנו רוצים להתחיל ליצור אצלהם צדקים. הדבר השני שבגללו אנחנו הולכים לשם זה כדי להגיד להם, חברים, מה שהיה לא יהיה. אנחנו לא מקבלים יותר את המצב הזה שאתם מצד אחד לוקחים כסף מהמדינה, ומהצד השני כשזה מגיע למחיר של לשמור על המדינה הזאת, אז סליחה, זה לא המשחק שלנו, זה המשחק שלכם. את המשוואה הזאת אנחנו יותר לא מקבלים. נקודה, סוף. עכשיו, השיח הזה, כמו שאתם מבינים, הוא לא שיח פשוט. אנחנו, קודם כל אני רוצה להגיד מילה על האנשים שנמצאים אצלנו, מהצד שלנו בשיח הזה. האנשים הטובים ביותר. היה פעם איזה, באחת המשמורות, איזה מישהו, כל אחד אומר את השם שלו, עושים תדריך, והוא אמר את השם, זה היה נשמע לי מוכר, ואני ככה בא בגוגל, בשנייה אחת, אני מעביר לו תדריך, בן אדם, אחד האנשים
היותר, שיותר, גם אם אני אחרי אגיד 120, אני לא אקרים חצי ממה שהאיש הזה עשה. באמת, מהצד שלנו, האנשים הכי טובים נמצאים. השיח עצמו מול החרדים הוא לא פשוט. לא פשוט בכלל. אתן לכם דוגמה קטנה, מגיעים מקבוצה של חסידי גור, שאגב, גולדנוף זה לא במקרה, הוא תבנית נוף מולדתו, שתמיד יש להם איזשהו מנהיג, הוא מדבר, אנחנו נעלים את השיח, ואני שאלתי אותו, באמת, תוך כדי שיח, אם הוא לא מרגיש לא בנוח, שבעצם אנחנו מפרנסים אותו, אנחנו שומרים עליו. אז הוא אמר לי, תשמע, אתה רוצה תשובה כנה? אמרתי לו, כן. אז הוא אמר לי, התפקיד שלך בעולם זה לפרנס אותי ולשמור עליי. התפקיד שלי זה ללמוד תורה. על מה? לא, סליחה, הוא אמר את זה אחרת, תפסיק להתלונן. זה המשפט. עכשיו מזה צריך להתחיל שיח, וצריך להכיל את מה שהוא אמר, ולהמשיך ולנהל את השיח הזה. כי בסוף להיכנס לצעקות זה לא עוזר כלום. יש לנו בכלל מסננות, כאילו לא, הרבה אנשים אחרי כמה זמן פשוט אומרים לי, תשמע, זה לא בשבילי. המטרה שלנו בסוף, אף אחד אחרי השיח שלנו לא ילך ויחתום 55 ויחזור, וילך להתגייס. זה לא יקרה. זאת גם לא המטרה שלנו. המטרה שלנו זה להתחיל לעורר בחברה החרדית את המודעות לזה שאנחנו לא מוכנים לדבר הזה יותר. עכשיו, עצם זה שכשהם ייסעו באוטובוס, הם ידברו עלינו. עצם זה שכשבשולחן שבת הוא יגיד, פגשתי אותם בבקום, אנחנו את שלנו עשינו. עכשיו השאלה, מה כל כך דחוף לנו להכניס את החרדים למסגרות צבאיות או לשירות לאומי ממלכתי? מה הלחץ? למה? אז אני רוצה לענות לכם באמצעות זה שאנחנו כל משמרת מסכמים אותה באיזה 3-4-5 משפטים. אני רוצה סתם להקריא לכם סיכום משמרת שלדעתי יסביר לכולנו פה למה. אז ברשותכם. היום בשעה האחרונה למשמרת בבקום הגיע אלינו נועם. נועם צעיר חרדי בן 19 וחצי, אדם רהוט, מקסים, נעים הליכות ואינטליגנטי. דיברנו עמו יותר משעה. השיחה הייתה עניינית רגועה ובה בעת מקוממת ומפחידה. כבר בהתחלה נועם אמר לנו שהוא מבין את הכעס שלנו על זה שאנחנו מפרנסים אותו, ושהוא מצידו לא הולך וגם לא מתכוון ללכת לצבא. הוא הסביר לנו שזה שאנחנו מפרנסים אותו זה בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות והשפע להתפרנס בעצמנו, וגם כמובן לפרנס אותו. בנוסף הוא הסביר לנו במתינות ובדידקטיות שהוא חי את אורח החיים הנכון, ואנו חייבים לחיות כמוהו ועל פי אמונתו. כשהסברנו לו שאנחנו חיים על פי אמונתנו ושטוב לנו ככה, הוא המשיל אותנו לילד בן 3 ששולח את ידו לאש, והוא המבוגר האחראי חייב למנוע מאיתנו את הטעות הזאת, גם אם הוא נדרש לעשות זאת בכפייה. מבחינתו, ברגע שיהיה למגזר שלו את הכוח הפוליטי הנדרש, הוא לדוגמה ישאף לסגור את כבישי ישראל בשבת. זה פוגע בו לראות אותנו מחללים שבת, כשם שזה פוגע בו לראות שלטי חוצות לא צנועים. אמרתי לו שאם הייתי מנסה לשנות את אורח חייו החרדים ב10% ממה שהוא שואף לשנות את אורח חיי, הוא היה קורא לזה בצדק מלחמת שמד. הוא לא התרגש ואמר לנו בזכיחות שאין לנו את הכוח הפוליטי לשנות אפילו 1% מאורח חייו. זהו חברים, אם אנחנו לא נשלח את נועם וחבריו לצבא ונהפוך אותם לחרדים ציוניים, הלך עלינו. ועכשיו אפשר להתווכח אם זה ייקח 10 שנים או 20 שנה. תודה רבה.